יותר מגבש מלעשות את כל הדברים הבלתי אפשריים האלה, לעבור אותם ביחד ולראות שאתם מסוגלים ביחד לעשות הכל. מה קורה ביחידה? אחרי שאתם עוברים את הגיבוש, אתם מגיעים לבח גולני. בבח גולני אתם עוברים טירונות קשה מאוד, טירונות 05 זה נקרא, ביחד עם פלוגת אגוז. אתם תעברו שם קשיים פיזיים מאוד רציניים למה שאתם רגילים. תעברו שם הכנה מנטלית לצבא עצמו. באימון המתקדם, אתם בעצם לוקחים את הטירונות ומשדרגים את זה בעוד רמה. זאת אומרת שבסוף האימון המתקדם אתם זכאים למה שנקרא רובעי 07 בצבא. עוד כמה דברים שעוברים במסלול, זה לוחמה זהירה, קרב מגע, וזה אב"כ. כשתסיימו מסלול, מה שקורה שרוב הצוות, או החלק הנכבד ממנו, העיקרי ממנו, ממשיך לקורס מפקדים. קורס מ"כים סיירות זה נקרא. להיות לוחם ביחידה זה לדעת שאתה יוצא לפעילות מבצעית עם האנשים שאתה הכי סומך עליהם. ההבנה והלכידות בצוות היא כל כך גבוהה שמספיק שאחד מחברי הצוות ייתן מבט, יסמן עם העיניים, ושאר חברי הצוות בעצם יבינו את דרך הפעולה שלו ומה הוא בעצם מנסה להגיד לנו. בסופו של דבר הדברים האלה הם הגורם להצלחה במשימות באמצע כפר עוין באישון לילה. אני בתצפית על היעד, אני כרגע לא מזהה את הג'וני שלנו. עוד קיבלתי. תגביר את הקשר איתה. תצפית מסוכן, קבל כי אני קנה על הפתח. עובד עליו. המשך. תקבל כי אנחנו מזכים את החשוד, אנחנו מורידים אותו עכשיו. תקבל כי צריך פה פטיש. אני חושב שאחד הדברים הכי ייחודיים ביחידה שלנו הם המשפחתיות בעצם.
נשק תהיה מוכן! נשק תהיה מוכן! מחבל נפל! מה שחשוב באמת, שמגיעים לצוותים, זה הרעות, זה האהבה אחד לשני, וזה הגיבוש ביניכם. מה יוקר? מה יוקר? מה יוקר? זה לבוא ביום ראשון לצבא עם חיוך על הפנים ולדעת שאתה הולך לעבור שבוע מאתגר, באותה מידה גם מהנה. אחד מתפקידי הפלס"ר הוא למעשה לנוע בראש הכוח, להיות כעמוד האש לפני המחנה ולתת את תמונת המצב באויב למפקדים מאחור על מנת שיוכלו לקבל את ההחלטות הטובות ביותר. גם בפעילות האחרונה, אם זה בעופרת יצוקה ואם זה בפעילות באזור העיר חברון, הוכיחה הפלוגה את איכותה וביצעה את הפעילות באופן מצוין וזכתה לשבחים רבים, ולמעשה בפועל סיכלה הרבה מאוד מפעולות הטרור שעמדו לצאת באותו זמן. זה הגיע למצב שמפעילות היחידה במרחב פעילי הטרור פשוט הרימו ידיים.